נשמע? בסדר גמור. ספר לנו קצת. מתן. אני אספר לכם שקודם כל אנחנו מדברים היום על מיזם מבורך של ספיישל אולימפיק, ההתאחדות לכדורגל, התאחדות הנכים וליגת הלוטו. אוקיי, בעצם קבוצות כדורגל שמשלבות בתוכם גם אנשים עם מוגבלות וגם אנשים ללא מוגבלות, ויוצרות בעצם מהלכים מדהימים. זאת אומרת, בקבוצה אחת? יש כל מיני קבוצות ברחבי הארץ, יושב פה היום, כי מה לי ולכדורגל, יושב פה היום. אתה אומר, שיננת, למדת בעל פה את הפתיח. שיננתי, למדתי בעל פה, אבל נועם גולדשטיין ייתן פה את המהלכים שלו. הוא אחד מהחבר'ה שמשחקים כדורגל, ואני כבר אומר לכם, יש לו מסרים שהם לא קשורים רק לכדורגל, שווה להקשיב לילד הזה. היי נועם, קודם כל שמחים שבאת אלינו. ורגע, נגיד גם שהוא מאובחן על הרצף האוטיסטי, שזה חשוב. נכון. נועם, ספר לנו עליך. אז ככה, אני נועם, אני מיישוב מתן, זה ליד כפר סבא כזה. אני משחק בהפועל ספיישל רמת גן גבעתיים. זה קודם כל, לפני שאני אדבר ככה והכל, אני רוצה להגיד קודם כל תודה לאמיר חמיאס, שהוא הבעלים של המועדון. זה לרן בריל, שהוא המנהל של הקבוצה וגם מיוזמי הרעיון, ולעמית רוזנבוים, שהוא כן. שהוא גם קשור, אני מאמין לפרויקט הזה. שהוא המאמן של הקבוצה. סליחה, עמית. איך אתה הגעת לשם? איך שמעת באמת על הפרויקט הזה ונכנסת אליו פנימה? זה בעצם אחד מהשחקנים הבוגרים של הקבוצה. בעצם כאילו, איכשהו ראה אותי במגרש, ליד היישוב כזה, יש מושב ואחי ממש לידינו. זה, והוא ראה אותי פה משחק ושם. זה, ובכלל חשבתי כן, כמעט חשבתי שאני יכול לעזור לאח שלי, שהוא בעצמו שחקן כדורגל והמקצועי. זה ככה, שיעורים, לא שיעורים, אימונים פרטיים והכל, שיעזור להתקדם. אבל אז בעצם הבנתי שהוא בעצם מחפש אותי לקבוצה, זה ממש מצחיק. מה זה עשה לך להצטרף לקבוצה? מה זה עשה לי להצטרף לקבוצה? קודם כל, אנחנו קבוצה מאוד מיוחדת. יש חבר'ה על הרצף ולא על הרצף שמשחקים בקבוצה. כולם משחקים ביחד? כן, כולם משחקים ביחד, חד משמעית. גם משתתפים בטורנירים, פעילויות. זה בעצם ממש קבוצה לכל דבר ועניין. קבוצת כדורגל כמובן. שגם חברים דרך אגב? זאת אומרת, ברגע שמסיימים אימונים, שומרים על קשר? ברור, חד משמעית. רק לפני שבוע אני הלכתי עם כמה חברים, מה רציתי? כן, הלכתי עם כמה חברים, בצפייה משותפת ביחד במשחקי כדורגל. זה, וגם אפילו אנחנו, לפני ממש שבוע, היה את הטורניר האחרון של ליגת שווים. זה, ובעצם... ניצחתם? ניצחנו פעם אחת, ניצחנו 6 פעמים, אבל עדיין זו חוויה מאוד מרגשת. נכון. יש איזה רגע עם הקבוצה, או עם עצמך אפילו, שלא תשכח אף פעם? וואו. היו מלא רגעים כאלה, אבל תמיד יש את הרגע הזה שאתה ככה עושה את המהלך לקראת הגול. זה, ובעצם בזכותך, כאילו, הגול, וגם יש חלק מהקבוצה שלנו שלא תמיד זוכים תמיד להפגיע או לבשל ודברים כאלה, וכשזה קורה להם בפעם הראשונה, זה מאוד מרגש, יש להם את החיוך הזה שבאמת אומר הכל. אתה מבין, פת, שאלת קודם אם הם ניצחו, אז תבין שכל הגעה לאימון... ברור, הניצחון באמת בנקודות הוא לא רלוונטי בסיפור הזה בשום צורה. חד משמעית. תגיד רגע... יש איזה מסר שאתה רוצה לנצל את הבמה שלנו כאן כדי להבין? זה מאוד רציתי להגיד אותו ככה מול הרבה מאוד צופים פה. זה בעצם, אם חשבתם שתראו באדם על הרצף שהוא מדבר קצת מוזר... הנה, זאת המצלמה, תדבר על הצופים בעיניים. נכון. אם חשבתם שאני ככה... אם אני באדם על הרצף, כאילו לא... אוקיי, זה מסר שנועד בשביל חבר'ה שלא מכירים כל כך אנשים על הרצף, ורואים נגיד את רעיון מיוחד בערוץ 12 לצורך הדוגמה. זה שתדעו שיש גם אנשים שהם לא תמיד בפריים. זה, ונגיד כמוני, שיודע לדבר, שנדבר לעניין והכל. כאילו, לא שאני אומר שאחרים לא יודעים לדבר. זה בעצם חשוב לי כאן להגיד לא תמיד התקשורת
בעצם מציגה את התמונה למאה אוטיסטים. זה אני חושב שמה שאתה רוצה להגיד זה שהספקטרום הוא מאוד נרחב. חד משמעית. ברור, וצריך לוותר על השיפוטיות, וצריך ללמוד להכיר את הבן אדם לפני שאנחנו מעבירים ביקורת, ופשוט גם למחוא לך כפיים, כי אתה כזה קסם. אלוף עולם. וואו. נועם, תודה שהגעת, מתן, תודה שחשבת על נועם. בטח. תודה רבה, ותודה רבה חברים. לספיישל אולימפיק ולכל המעורבים בדבר שבאמת עושים לנו. זה רק דבר אחד אחרון. זה באמת חשוב לי להגיד שלא כל תוכנית או דברים כאלה, פלפלים צהובים מן הערף, לא תמיד משקפים את מה שאנחנו באמת. זה כמו שמתן אמר, זה ספקטרום מאוד מאוד רחב. זה תנסו ככה להכיר חבר'ה שהם על הרצף. אני בטוח שזה יהיה טוב לשני הצדדים. כל אחד בפני עצמו. כן, כן, כן. כל אחד. תודה רבה. תודה שבאת אלינו. תודה.